עכשיו לפרשת ההטרדות המיניות בשירות בתי הסוהר, הפרשה שנחשפה כאן בחדשות 20, היא הגיעה היום לכנסת. לירן לוי כתבנו, שלום, לילה טוב לך. החשיפה שלך מגיעה היום לשולחן הוועדה לביקורת המדינה, תכף גם נאמר כמה מילים על הדיון שיתקיים מחר בוועדת הפנים של הכנסת. כל צמרת שב"ס למעשה מגיעה היום לכנסת. מלבד נציבת שב"ס, אופרה קלינגר, שתגיע, כן תגיע מחר לוועדת הפנים של הכנסת. תשמע, הם הגיעו לשם היום וניסו לתת הסברים לאיך דבר כזה קורה, ואולי להסביר שזה לא התרבות הארגונית שלהם. הם הראו שם כל מיני פליירים ופרוספקטים שהם הכינו בנושא של הטרדות מיניות, אבל תשמע, הסיפור הוא אחר. צריך לומר, נראה שיש איזשהו נתק בין ההנחיות או בין הקצינים בפיקוד הבכיר לבין השטח, לבין הקצינים שנמצאים בבתי הכלא, ששם הכל סגור ומסוגר, ונראה לי שכל בית סוהר, לפחות מה שאני מצליח להתרשם, הוא אדון לעצמו. ולפחות... נראה, אבל זה לא רק בהנחיות, זה גם בתיאור המציאות, כי אתה אומר, אוקיי, הנציגים של שב"ס שבאים היום לכנסת מתארים מאבק מאוד גדול בנושא ההטרדות המיניות, אבל הקולות והטלפונים שאתה מקבל, אגב, גם ממש לפני השידור, מהשטח של עוד ועוד סוערים, עוד ועוד סוערות, עוד ועוד עדויות של קצינים, על כך שהתופעה הזאת הרבה יותר רחבה ממה שדווח עד עכשיו. התופעה הזאת היא הרבה יותר רחבה, אני בא... אפשר לומר, כמעט שבוע אחרון, מה שחשפנו כאן את הפרשה, לא מפסיק לקבל בכל יום לפחות 3-4-5 שיחות טלפון. לא כולן, צריך לומר, על הטרדות מיניות, חלקן על הטרדות מיניות, לאו דווקא של אסירים, בין סוערים ודברים כאלה, עוד הרבה מאוד סיפורים על הרבה מאוד דברים מרגיזים ומקוממים, שאני אגיד לך את האמת, אני אפילו לא יודע מאיפה להתחיל. נראה לי שמי שצריך לקבל את החומרים האלה, זה לא אנחנו, זה ועדת חקירה. יש לי תחושה שאין מנוס. מרגיזים במובן זה, ואולי זאת הגדרה מאוד עדינה, שאנחנו מדברים על הדינמיקה הזאת שבין הסוהרים לבין המחבלים בבתי הכלא הביטחוניים, על כך שלא פעם מילתם של אותם מחבלים גוברת על מילתם ועל הסמכות של הסוהרים, ריבונו של עולם, בבתי הכלא שלנו. אני אתמול שוחחתי עם חייל ששירת בחלק גלבוע, הוא גם אישר לי אגב את אותן גרסה של הבנות, שאתה יודע על מה הוא ננזף? באחד הלילות הוא נכנס לעשות ספירה אתה, כמו שצריך לעשות. הוא עבר עם פנס, והפנס העיר על הפנים של עטלה קצת יותר מדי. עטלה התעצבן ואמר, עטלה לכאן יותר לא תיכנס. נחש מה קרה? אותו חייל יותר לאגף 5 לא נכנס. אז תשמע, אחד... עטלה זה גיבור, כמובן במרכאות, פרשת ההטרדה הזו, ההטרדה המינית של הסוהרת. המחבל, אותו מחבל, שכל הסיפור סביבו, תשמע, גם הוא כרגע, לא שהוא כל כך מעניין, אבל גם הוא כרגע יש איתו עניין בכלא, שום אגף לא רוצה לקבל אותו. הוא נמצא כרגע בפוזיציה מאוד מאוד בעייתית, ושב"ס כרגע צריכים לראות איך הם מתמרינים מצד אחד, בין הדאגה לא כחוסה שלהם, לבין, אתה יודע, לא לתת לו יותר את ההטבות שהוא קיבל. לפני שנשוחח עם חברת הכנסת שלי יחימוביץ' על הדיון בוועדה בראשותה היום, אני רוצה עוד כמה מילים על הדיון שמתוכנן מחר בוועדת הפנים של הכנסת. נכון, נציגי משרד המשפטים, נציגי משרד לביטחון פנים, נציבת שב"ס בעצמה, עם כל צמרת שירות בתי הסוהר שהגיעו לשם, פעם ראשונה שהיא תעמוד מול המצלמות, תצטרך לתת תשובות מספיק טובות ומספיק משכנעות ושקופות, כדי אולי לנסות להוריד טיפה את הסערה הציבורית. זה מה שניסו לעשות היום, אני חושב, לא בהצלחה גדולה, כן. אני חייב לומר לך. חברי הכנסת כן התרשמו מהכנות ומהפתיחות שלהם, אבל אני חושב, לא חושב, ראיתי, הבנתי, ואתה גם תשמע את זה בדברים של חברת הכנסת יחימוביץ', שמבינים שיש פה בעיה גדולה. שאפשר להניח, אבל איראן, רק כדי לבדל את שני הדיונים, אז היום הדיון אצל שלי יחימוביץ', שתכף נדבר עליו, כאמור, עסק בעניין ההטרדות המיניות. מחר, הוועדה בראשותו של חבר הכנסת יואב קיש, תתמקד מן הסתם יותר בסוגיה הזו של המחבלים בבתי הכלא, היחס למחבלים, התנאים למחבלים. נכון, זה מאוד. הולך מחר להיות על השולחן. בהחלט, אנחנו גם נראה שם את ההורים השקולים, ויהיה נורא מעניין לראות את המפגש הטעון הזה בין ההורים השקולים לבין נציבת שב"ס, אופרה קלינגר. פורום בוחרים בחיים של ההורים השקולים כתבו לנציבה מספר פעמים מכתבים, היא התעלמה לחלוטין, לא השיבה להם, הם מאוד כועסים עליה, הם הולכים להגיע מחר, אני יודע, מאוד מאוד טעונים, הולך להיות מחר בוועדת הפנים של הכנסת בשעה 9, דיון מאוד מעניין. לירן לוי, תודה רבה לך, אתה ממשיך ללוות את הסיפור החשוב הזה, תודה. תודה לך. ואנחנו עם חברת הכנסת שלי יחימוביץ', יושבת ראש הוועדה לביקורת המדינה. שלום לך, שלום לילה טוב. שלום, אמיר, ערב טוב. חברת הכנסת יחימוביץ', זו פרשה מזעזעת בכמה היבטים, ואנחנו רואים היום בוועדה בראשותך התייצבות וכנות מאוד מרשימים של שירות בתי הסוהר, אבל זה אותו ארגון שהכחיש בהתחלה את הסיפור הזה, העביר מתפקידה סוהרת שהוטרדה, במידה מסוימת גם סרסר בסוהרות מול מחבלים, והפער הזה לא נסתר מעיניי.
כן, אפשר באמת להגיד שהיו כאן כמה דברים. קודם כל, באמת ההתייצבות הייתה מלאה של כל דרג הפיקוד הבכיר. הם באו מאוד מאוד מוכנים, הם הראו, ואני חושבת שהם שכנעו את חברי הוועדה, שיש מודעות מאוד עמוקה להטרדות מיניות של סוערות בידי אסירים. וגם פעילות מאוד משמעותית, חלוקת חומרים, הכוונה, אפס סובלנות, הכל באמת נשמע טוב. אני אומרת את זה בכנות, לא כדי ללעוג להם חס וחלילה, אבל אין ספק שסביב הסיפור הזה שחשף הכתב שלכם לירן לוי, הייתה התנהלות שהיא לא פחות ממחפירה. כן. והייתה הכחשה מוחלטת. אני יכולה להגיד עכשיו איזשהו מקום, אני יכולה קצת להבין את דובר שירות בתי הסוהר, כי הסיפור הזה נשמע כל כך פנטסטי, כל כך בלתי אפשרי, כל כך הזוי, עד שאתה אומר ברגע הראשון, לא יכול להיות, והם טוענים גם שהם לא ידעו על החקירה שמתנהלת okay. במקביל. בסופו של יום יש כאן שתי סוגיות. סוגיית הסיפור עצמו, שהוא חמור בפני עצמו, שבו על פניו אסיר בכיר במרכאות כפולות ומכופלות, מבקש מקצין המודיעין סוהרת מאוד ספציפית שמוצאת חן בעיניו, והיא מסופקת לו, ואז הוא גם מטריד אותה שוב ושוב ולא רק אותה, ואז כדי להוסיף חטא על פשע, בסוף היא מועברת לכלא אחר במקום שהוא יועבר. והסיפור הזה הוא בהחלט חמור, ואני גם התרשמתי שמתייחסים אליו בחומרה רבה ביותר. תראה, הטרדות מיניות קורות בכל מקום, באוניברסיטאות, בכנסת, בוודאי בבתי הסוהר, שזה מקום שגם יש בו עברייני מין. אבל אני חושבת שמקרה כזה לא ישנה. טוב, ונאמר רק חברת הכנסת יחימוביץ' שבעקבות הלחץ הזה שהפעל, תחליט מבקר המדינה לבדוק גם את שירות בתי הסוהר בדוח מיוחד שהוא עורך בימים האלה על יישום החוק למניעת הטרדה מינית, נכון? כן, מה שקרה הוא שלפני כחודשיים אנחנו ביקשנו כוועדה ממבקר המדינה, זה היה במלאת 20 שנה לחוק למניעת הטרדה מינית, ביקשנו ממבקר המדינה והוא נענה לבצע דוח מיוחד על יישום החוק למניעת הטרדה מינית בכל המוסדות שקשורים למדינה, משרדי ממשלה, חברות ממשלתיות, רשויות מקומיות. ואיכשהו היום גילינו ככה במקרה שהמבקר לא התכוון לכלול בבדיקה את שירות בתי הסוהר, לא מאיזה חס וחלילה מאיזה כוונת כן. זדון, אלא כי הוא מתחם לעצמו תחומים. ביקשנו לכלול גם את שירות בתי הסוהר בעקבות התחקיר שלכם באותו דוח מיוחד, ונעננו, ואכן זה יהיה, וברגע שהממצאים יהיו, okay. כמובן המבקר יפרסם אותם. חברת הכנסת שלי יחימוביץ', תודה רבה לך על הדברים. תודה. תודה, אמיר, ערב טוב.